מה קוראים לך? אני נוי. אני אייל. אתה ממשיך לכדורגל? ברור שאני ממשיך לכדורגל. אתה מהבודדים שנוסעים לכדורגל גם. יפה. פה אנחנו רגועים, כי סך הכל את שלנו עשינו אהבה, וכל מה שלא יהיה זה על הכיף. זה לא שיש לנו משקיע מיץ פטל שבא, מפספס ותשפש מזומנים, 120 מיליון כמה שנים. ציוני, יהודי, מה ותורים. לא, אתם, תקשיב, למדתם בכדורגל מהכדורסל, למדתם בכדוריד מהכדורסל, למדתם מהכדורה. שופכים כסף, קונים אליפות. ואיפה יש הפועל? לא בכדורעף, לא בכדוריד, גם בכדורסל לא מידע, ובכדורגל אתם גם בדרך לאותו מקום. כשמפגישים אוהדים מהמחנה האדום והצהוב לפני דרבי, מאוד מפתה לנסות להבין את האתוס שמניע אותם, מה שהופך אותם למכבי והפועל. אבל ביום שני התהייה העיקרית הייתה איך לעזאזל קרה שקיבלנו שני דרבים אחד אחרי השני, בעיר בכל משחק הזה הוא עולם ומלואו. למה הכלב ששוכב שם בפינה מלקק לעצמו את הביצים, אתה יודע? כי הוא יכול. גם הטלוויזיה יכולה לא סופר את האוהדים, לא סופכים אף אחד. זאת הסיבה, הם יכולים, אז הם עושים. גועל נפש. נכון, לא מתחשבים באוהדים. פשוט, מה קרה? חוסר התחשבות באוהדים, לא רק העניין של ההגעה ממקום למקום, גם בעניין הבריאותי והנפשי. Let's make it out, baby. על רקע מחאות האוהדים, דרבי הכדורסל התחיל בשש ורבע, שעה שלא עושה טוב לאף אחד. טוב! זה גם סל! איך סל! 20 צעדים אחרי זה הוא עשה! סבל של שיפוט! ההבדל בין הקבוצות מתבטא בקהל. אם אצל מכבי יש הפרדה די ברורה בין קהל הקונצרטים של הכדורסל לזה של הכדורגל, אצל הפועל, הקהל ברובו גם הולך לבלומפילד. לא שההתחלה בנוקיה מבשרת להם טובות לגבי המשך הערב, כשכבר בהפסקה 22 הפרש למערכת. וואו, מכבי משחקת חבל על הזמן. אם אומרים לך או 20 הפרש, בוא נצח כמה כדורגל. אני רוצה פה 40 ושם 4. אני יודע מה עשי, הם לא יעברו אותו, תרגע, זה בסדר. המחצית השנייה מבטאת טוב מכל את הפער בין האוהדים. בעוד הצהובים מחפשים השפלה, האדומים מסתפקים בהפסד בכבוד. הראש שלהם כבר נמצא במשחק הבא, וחלק מהם נאלץ לנטוש מוקדם כדי להספיק למנה השנייה. איך אתה רגע, היית הולך בה עכשיו? לא, אני בחיים נוטש את הקבוצה שלי לפני הזמן, זה עולה ב-30 הפרש, אבל הפעם אנחנו מפערים. נגמר 15, כי מכבי נתנה שזה ייגמר 15. מה קורה? חלק ראשון נגמר בהצלחה. חלק ראשון נגמר בהצלחה, מה שאלת אותי לפני 5 דקות? הם מדברים על הפרשים, לשבור את השיא, 15 הפרש, סביר בהחלט, אין בעיה. עכשיו בלומפילד. עכשיו הולכים להראות להם גם בכדורגל שתל אביב צהובה. יאללה מכבי. השעה 8 בערב, כאן מתחיל האתגר של המשוגעים שנוסעים לשני המשחקים. נוי מחפש מונית. סליחה, כמה זה לבלומפילד? 100 שקל. 100 שקל? יאללה, בואו, כנסו. אייל האדום, כפי שהוא נקרא בתעודת הזהות, עולה על האופנוע. נוסע. יאללה, ססה, יש ירוק. קודם כל, רבע האחרון זרם, שטף, כי כבר לא היה מתח. אם היה משחק יותר צמוד, והיו עצירות, והיו טיים-אוטים, אז עזוב, זה לא ככה. אתה לא יכול לקחת צ'אנסים. אנחנו בזמנים טובים מאוד, 8:30, יש לנו 25 דקות עד שהנהג מונית יגיע פה לשער 11, רואים כבר את האורות של המגרש. במקרה הזה, שני האוהדים שלנו הגיעו בזמן למנה העיקרי. ואם אתה לא חלק מזה, אתה לעולם לא תבין. אבל היום הסבא הוא אדום הכי עמוק. פעם הצבע האדום שולט וחוגג ביציעי בלומפילד, לפחות עד הרגע בו ערן זהבי נועץ עוד כדור בלב של אוהדי הפועל. כל יריעה כזאת מכניסה אותו עמוק יותר ללב האוהדים בצד הצהוב. אבק השריפה מתפזר די מהר מהאוויר, כשעומר דמרי מראה שגם הוא יודע לשלוף את האקדח, כאשר את המתח אפשר דווקא לחתוך בסכין. למרות השנאה הגלויה בכל מבט, משחקים כאלו גם מוצאים את המיטב משני הסדים של האוהדים. החיים הם שלנו, נשאר את החלה כל השבוע. כשידברו על הדרבי הזה בדברי הימים, כל מה שקדם לו יתרפל. מה שיזכרו ממנו, אלו רק 9.5 דקות של שיקרון חושי. השופט שורק לנקודה, 2-1 הפועל.
שני במשחק. כמה מטומטמים יכולים להיות? לרדובי, 5-2-2. הבדור של דגני, מסיר המרושלת שלו. מפגר! כדור מגיע לבדש, כדור לזהבי וכדור מהר שם! שם של זהבי! זה פשוט פיגור, פיגור, פיגור מה שקרה פה עכשיו. יש רגעים בהם כל הכלים נשברים. הרגע בו אירן זהבי השלים שלושה מול האקסיט בדקה ה-93 היה אירוע מכונן שכזה. הכאוס שהתרחש בצד הצהוב ביטא הכי טוב את מה שקרה. זה היה נוקאוט מעדד שאף אחד ממי שנכח באצטדיון לא ישכח לעולם. אין יותר מתוק מלסיים את היום הזה עם גול בדקה 92-93 של אירן זהבי מול שער 11 גול ניצחון. מה זה בשבילך? שזהבי שם שער ניצחון דקה 90? לא מעניין אותי, אני לא סופר אותו, לא מתחשב בו, לא מחשיב אותו בכלל. כואב יותר? לא. לא. אתם רוצים עוד יום כזה עם שני דרבים? לא. לא, אנחנו רוצים הרבה דרבים, אנחנו רוצים הרבה דרבים, אבל לא כזה יום. ערב מפרך שהתחיל בחטא עם קיום שני משחקים כאלו בצמידות, הסתיים בהרגשת סיפוק צהובה ודיכאון אדום מהדהד. לפעמים כך מסתבר, גם חטאים יכולים להיות מתוקים, ואז אנחנו, נרקומנים של ספורט שכמונו, רק נחכה למנה הבאה. לפעם הבאה ביום ספורטיבי יטלטל אותנו, כמו ששום דבר אחר לא יכול.